היי, חזרתם לעוד סרטון בערוץ שלי. בעצם זה סרטון ולוג ראשון בערוץ. אז בעצם אני נוסעת לאילת, והיום יום שישי, אני נוסעת ביום ראשון, אבל אני אתחיל מהיום ואני אסיים שבוע הבא, ביום שישי. זה פשוט, פתאום אני מתרגלת, אני אראה לכם מה עשיתי בינתיים. סתם. אחר כך אני אראה לכם אותו יותר טוב. פה, בתא הזה, לקחתי את הפיג'מה, בגדי ים תחתונים, לא משנה, חולצות ושורטים. בעצם לקחתי די המון יחסית נראה לי, כי אני לבשת את הכל, אבל אני שוקלת לעשות לוקבוק. אם אני אעשה לוקבוק, אז אני לקחתי הכל. בעצם בתא השני שלי, שמתי את שלוש זוגות כפכפים שלי, הוויאנס בצבע טורקיז, אדידס, ועוד אבנס בצבע זהב חום. ושמתי את הנעלי ספורט שלי, כי אני כבר לקחתי את הגוזי הספורט שלי. יכול להיות שאם יהיה לי מקום אני אשים עוד נעליים שאני רוצה, ואז אני אשים נעליים של אלטו, ויקח עוד נעליים. בעצם בינתיים זה המזוודה. יש פה עוד שתי חצאיות וחולצה. נתראה בהמשך. ביי יוש. בנות, אז בעצם לא התקנתי המון היום, אבל אני רוצה לחשוב בטלפון כי הסוללה שלי בדיוק נגמרה לה הסוללה. אז נכנסנו לחדר, נכנסים מהדלת, רואים את זה, יש לנו פה, נתנו מים, מינרלים, כוסות, כל מיני דברים, קומקום, כיור, פח, מקרר. בעצם פה זה אמבטיה, קודם כל פה יש לנו כאילו את הכיור, עם כוסות, מראה, לא משנה, מגבת, כל מיני מטפיות, סבונים, שמפו, פן ועוד מגבת. בעצם פה יש לנו את הארון, שהוא ענק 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 מלא. כי זה הארון מהחצי הזה. דקה, הפוך. וזה הארון מפה. אמרתי לכם הוא ענק. בעצם פה זה השירותים והאמבטיה. דלת, הנה השירותים, האמבטיה, ויש פה מגבות למעלה, וכזאת עמדה כזאת בשביל לשים דברים נגיד. בואו נצא, נראה לכם. בעצם פה יש לנו, קיפלו לנו את הספה, כאילו עשו ספה מתקפלת. יש לנו פה מראה, לא, מנורה, יש לנו עוד שולחן עם 4 כיסאות. בעצם יש לנו פה את החדר, שבעצם הוא נסגר כאילו עם דלת, ואז כאילו נכנסים לחדר. המיטה, ויש לנו פה טלוויזיה, כיסא כזה, מראה ענקית שבו נגיד היי, מראה ענקית. יש לנו פה בעצם עוד טלוויזיה. יש על האיכות, פשוט אני צריכה להתאים. בעצם זה הווילון, כי לא מעניין. ופה יש לנו מיר, דקה, צריך לפתוח אותה. נו, היא נפתחת היום. בעצם המרפסת פה לא נפתחת מהצד הזה, אז נלך לצד הזה. צ'צ'ה לא עובד. אופלה. אפתח. יש לנו כאילו 2 כניסות למרפסת. הכניסה מהחדר שלנו והכניסה מהסלון. היי! אומייגאד, מהמם פה. זאת המרפסת המהממת הזאת. אנחנו בקומה השביעית חברים. יש לנו פה 2 כיסאות ויש שולחן. תסתכלו את הנוף. נוף מהמם. הנה הים, פוקוס, והים, ושם יש לנו הפרסת שלנו פה על הים. ואומייגאד, יפה פה, מושלם. הנה אני, הנה אחותי. קיצר, מי שרוצה להתאבד יכול לקפוץ פה קומה שביעית. סתם, אל תתאבדו, יש לה רעיונות.
מטורפים על הראש. אומייגד, נשבעת מהמם פה, מהמם. מלון נדיר. הזה שלי כבר נפל, הוא היה כאילו ככה, אבל הוא נפל. אומייגד, נשבעת מהמם פה. ואני ממש אהבתי את המלון, ממש אהבתי. כאילו פה האיכות יותר טובה בחוץ מאשר בתוך החדר. ווואו, פצצה פשוט מהמם, יו סוויץ. עם מהמם פה. אני מקווה שאנחנו נספיק ללכת לבריכה, כי היינו קצת עיכובים בחדר וזה. אני מקווה שאנחנו נספיק למה כי אני ממש יוצא לבריכה או לים. ואני אתקים בהמשך. בא לי קצת להראות לכם את הנוף היפה. בעצם זה מהמם. עכשיו עבר מעלינו מטוס. יש לו רעש ענק. הנה הוא שמה. בעצם אני מתחיל לאוכל, הנה אחותי, אנחנו סוללות לנפות. לא התחלתי היום, אבל כשסיימנו את הלכנו לבריכה. ועכשיו עלינו אני חושבת אנשים מסתכלים על הקטע מוזר. לקחתי גלידה, אכלתי אותה כבר, לקחתי כזה, לקחתי מקרון, הנה הוא, מקרון יקר שלי, ואחותי לקחה יותר מדי, ובאחרון ניקח סלט פירות, סורי אם לא שומעים, בחדר אוכל ויש רעש. עלינו למעלה, אנחנו מחכות. ואחרי זה אנחנו הולכות לטייל באילת. אח שלנו עושה את הכדור, בואו נראה אותו אמיץ ועושה את הכדור, הוא סתם מדבר, הוא לא יעשה. אפילו מי יעשה, אני אצלם את זה. קיצר, יש פה ליד המלון שתי בתי מלון נטושים. כאילו מפה לא רואים שזה כאילו נטוש, אבל באמת אין קירות, כאילו פשוט רואים את כל מה שבפנים. ויש עוד בית מלון נטוש. היי בנות, עכשיו ערב 10 בלילה. צלם שוב פעם כדי הסוללות לא ניתנו, רק שמתי אותם עכשיו. סורי על איכות כי בלילה מצלמה לא מצלמת כל כך טוב בטלפון. בעצם היינו בחוץ קצת, אז היינו בטיילת, טיילנו וזה היה עכשיו מטוס. טיילנו קצת, עכשיו אנחנו חזרנו ואנחנו בחדר, היינו קצת בלובי, אכלנו גלידה, אבטיחים, משהו כזה. ועוד מעט אנחנו נלך לישון. ומלא. זה על המראה? כן, עם העלייה. חשבתי זה מאחורה. אז בעצם, עוד מעט נלך לישון ואז נקום מחר. אני אנסה להתקין כמה שיותר ופשוט לא לספר אלא יותר להראות לכם. וטוב, ביי בינתיים. טוב בנות, היום יום שני, היום השני שלנו פה. אני נמצא לי מקום. ובעצם עכשיו 8 בבוקר. אנחנו הולכים לארוחה ב9, אבל זה פתוח ב7. אבל אני ואח שלי עכשיו יוצאים קצת ללובי. נצא לאנשהו, יכול להיות נלך לבריכה או נשב איפשהו בים. משהו נעשה. כאילו נראה לי יותר נכון נשב בלובי. אז שכחתי להראות לכם מה לבשתי אתמול, בעצם לבשתי חצאית וחולצה, אני אראה לכם אותה אחר כך. עכשיו עשיתי גם פסטה. טוב לעמוד פה. ועשו את בהתנה, אז אני כבר אמשיך לצלם עם המצלמה. לבשתי חולצה של כלב ושורט השחור וכפכפים של אדידס. אני אזכר אותם בהמשך, ביי. אז זה יותר טוב לא כזה. הגענו לאייסמן, אנחנו נלך להחלקה בקיר. חם פה בחניה, מאוטו ואנתגר, אנחנו בהמשך. אנחנו חלקות ב6, הולכות לחלוק הנעליים ועולות. אז בעצם חזרנו מהאייסמול, עשינו החלקה לקרח, לא נפלתי, אבל שפשפתי את היד פה. כן, אני עדיין לא מצלמה, צילמתי עם חלק במצלמה, חלק בטלפון. ובינתיים אנחנו עכשיו נלך לארוחת הערב. אני אנסה גם להראות מה אני אוכלת משהו. וטוב,
ביי, נתראה עוד מעט. שלא התקנתי היום, פשוט קמנו מאוחר ואני צריכה ללכת להפלגה, צילמתי סוג בהפלגה ואחר כך אנחנו בצהריים וצילמתי את ארוחת צהריים. לא הספקתי לצלם ולא להגיד בוקר טוב, לא כלום, כי באמת רק קמתי והיינו נראה ב9:30 בבוקר בארוחה, ובעצם קמנו ב9:30 כאילו אח שלי העיר אותנו כי הוא נכנס לנו לחדר. בעצם היה קטע, השתתפתי כאן ויש לי פה לבן כי לבשתי בגדיה וזה עוד יותר קטן שר, ועכשיו אנחנו הולכות לבריכה. היי, היי, היי. נתראה בהמשך, ביי. אנחנו פה במדרכות, עדיין זה לא התחיל, עדיין זה לא התחיל, ואני אעשה משהו יכולים בעצם אנחנו הולך לישון, כבר חצי בלילה, אנחנו הולך לישון, אחרי זה בעצם היום האחרון, כאילו שיהיה יום מלא, ואחרי זה ביום חמישי אנחנו עושים בחזרה. אני אתקן מחר וכל מיני, בעצם לחדר שלנו, ושחררתי לכם זאת המיצה, טלוויזיה, נתראה בהמשך, עוד פעם שזורה על יחודה כמותי על 7:30 הילדה יפה, אבל אם אני ארדם אני קום ב10, אז נראה לי אני באח שלי נלך לארוחת בוקר שאנחנו פה בלובי. יורדות ללובי, לא התקנתי כי לא הייתי בטלפון, קיצר הלכנו לארוחת בוקר והלכנו לבריכה ועכשיו אנחנו הולכים לבקש סבונים, כי עדיין אני מכירה מתחלת. עכשיו אנחנו נלך לפארק חבלים, טופ 94. לבשתי, שמתי אודם בצבע של לוריאל. אין כאן. פרק מפילה. שורט מבלובר וחולצה מאודיס. עכשיו אנחנו נצא ביוש לטופ 94. שיש פה שעון ישן שהוא באמת מתקשר, הוא באמת עובד, שתבינו הוא עובד, פה אוכלות
זה יום אחרון שלנו פה, נכון? אנחנו מחזיקים חזרנו כבר לדימונה, לא פתאום את הדבר הזה. כן, זה צ'יפס בטטה,